איפה הוא מת? אז אני אסביר. אני רואה מי חי ומי מת. ברגע שראיתי שיש לנו גופה, רצתי להודיע. אני לא יודעת איפה הוא, אני לא מצאתי אותו, אני לא יודעת איפה הוא. וואו, רגע, מי? רק שלושתנו פה? כן. מוש, מאיפה אתה? תגנו על עצמכם, נשמות, תגנו על עצמכם. אני זיהיתי את הגופה. ואז אתה תיקנת את האורות עכשיו. אוריאן, איפה אתה היית עכשיו? אני? וואי, לא זוכרת איפה הייתי, אבל... נראה לי שעדיף לחפש, הסיינטי צריך לחפש את הגופה. איזה גרוע אני. עדיף ללחוץ על הבאזר, כי אז אנחנו לא יודעים איפה הגופה. טוב, לפחות אתם יודעים שאני לא... זה מוש. גל, שבאתי לגל. נשמות, תפסיקו להצביע אחד השני ותגנו על עצמכם כי אני מחליטה. אני יודע שאת הסיינטיסטית לפי זה שאת כוח המידע שלי שומעת. אני רואה את גל משחק אותה כאילו הוא עושה משימות. יש לכם כוח מסוים למישהו מכם? ספרו לי. אני אין לי שום כוח, אני קרומת. אני יודע לנגן בפסנתר. נו... אני יודע שזה מוש כי זה לא אני וזה לא את כי את יודעת כל פעם מי מת. את לוחצת על הבאזר. טוב, אתה מצטרף למשחק הבא, אנחנו בדיוק מסיימים. לא, אבל אוריאן בשיתוף, מסגיר. נתת לו ניצחון, או שהיא... תם באתי לראות ולציין את זה. היי אוריאן, אוריאן איזה בצע. אוף! היי זה... אני מה זה על הפנים? באמת, אני מעריך שהוא משחק אותה כאילו עושה משימות. אהבת את מוש? כן! היי זה... אהבת איך שהוא משחק אותה כאילו עושה...